עד שתסתכל ביופי החיצוני, הסתכל בשורשו מאין בא. לכן הזיר רבנו הבעל שם טוב הקדוש תלמידיו על קדושת עיניים, והדריך ולימד אותם שבכל מקום שיתנו עיניהם שלא יראו אלא רק בקדושת השם יתברך אשר מחיה כל דבר. כי כל דבר ודבר עיקר חיותו מארבע יסודות שבו, שהמה נגד ארבע אותיות הוויה ברוכו. כתב בצוואת הריבש, וזה לשונו, אלא כך יש להתנהג בהסתכלות. אם מסתכל בפתע פתאום על אישה יפה, יחשוב במחשבתו מניין לזה היופי, הלא אם הייתה מתה, לא היה לה עוד זה הפנים, אם כן מניין לזה, אלא על כוחך זה בא מכוח אלוקי המתפשט בה, הוא הנותן לה כוח היופי. נמצא שורש היופי הוא כוח אלוקי, ולמה לי למשוך אחר החלק? טוב לי להידבק בשורש ובעיקר שכל העולמות ששם כל האיפויים. כלומר, מה השורש והעיקר שכל היופי של כל העולמות, של כל היופי של כל הבני האדם? הרי זה הקדוש ברוך הוא. וכן מה שמסתכל בשער גשמיות כגון בכלי, יחשוב מניין בא לכלי זה, הנוי והצורה, הוא הרוחני והחיוני אשר בזה הכלי גם כן חלק אלוקי ממעל. וכן כשאוכל, יחשוב שהטעם והמתיקות של מעלה היא חיותו, ובדומם יש גם כן חיות, שאנו רואים שיש לדומם מהי קיום ועמידה. נמצא שיש בכל מקום חיות אלוקי ממעל, וזהו החכם עיניו בראשו. רצה לומר על הראש של הדבר, דהיינו על הרוחניות החיות, וזהו ראש דברך אמת, וזהו המתנשא לכל לראש. ופרש הזוהר רשע דכל ראשין, שזה הראש של כל הראשים. עד כאן לשונו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.